5-4-3-2-1. כמה קילומטרים ממזרח לתעלה על אחד התפירים שעליו עוברים כוחות אל הגשרים ובחזרה מן הגשרים, התקבלו ההחלטות של מועצת הביטחון וממשלת ישראל בעניין רב מאוד, וזה לא מפתיע. שיחת הבוקר בין החיילים עוסקת בניתוח רחב של ההחלטות. צריך לומר שהדעה הכללית חיובית, עם הסתייגויות רבות הנובעות מהכרת ההיסטוריה של הסכסוך הערבי-ישראלי. הקבינטים הקטנים שהתכנסו בסביבתי, 3-4 חיילים, בקבוצות המנתחות את ההחלטות, בקבינטים הסמליים הללו נשמעו מעט מאוד דעות שליליות על ההחלטות, למרות שנדמה שהציבור כולו כאן סובר, שבכוחנו להתגבר על המצרים ולהקותם. חדשות הרדיו של הבוקר באו על רקע של לילה שקט יחסי, עם חילופי אש מעטים בצד המערבי של התעלה בגזרתנו, הגזרה המרכזית של התעלה, זאת מחד גיסה, ולוחמה, לוחמה חריפה מאוד לעתים, בצד המזרחי של התעלה, מאידך גיסה. אגב, חיילים רבים שעימם שוחחתי הדגישו שגם האמריקנים וגם הרוסים שמרו על שתיקה מוחלטת עד לישיבת מועצת הביטחון, והודעותיהם מאתמול הוסיפו לערפל המדיני. אחרים הדגישו ששרים שחזרו מארצות הברית, וודאי היו מדווחים לדעתם על הנעשה בזירה המדינית, שמרו על שתיקה מוחלטת, ומכאן ההפתעה שבהודעה כפי שנתקבלה כאן. על רקע ההקדמה הארוכה שלי ועל רקע הארטילריה שעדיין מכוונת ויורה בגזרה המרכזית, בואו ונשמע כמה מדעותיהם של החיילים בקו. ראשון, סגן מיחידה קדמית שעושה את דרכו לגשרים בגזרה המרכזית. אני חושב שבינתיים ישנה אפשרות שתתקבל ההחלטה הזאת בשטח, אבל קשה עוד לדעת בשעות האלה. אני חושב שהמצב יהיה ברור בשעות אחרי הצהריים. אתה מכיר את הגזרה. אתה אומר שההצעה, אם תתקבל, נאמר ב-6:52, תיכנס לתוקפה הפסקת אש, ההצעה הזאת היא לטובתנו? במובנים רבים לדעתי כן. כשאתה מדבר עם חיילים על ההצעה, ונדמה לי שיש כבר שעה מאז שהיא הועברה ברדיו, אתה שומע דעות? מה הדעות שנאמרות? עדיין לא הספקתי לשמוע דעות בנושא הזה. שמעתי את החדשות עכשיו, לפני דקות אחדות, ועדיין לא הספקתי לשמוע דעות. בוקר טוב. בוקר אור. אתה שמעת את החדשות? כן, שמעתי את החדשות. מה דעתך על החלטת מועצת הביטחון? מה דעתי על החלטת מועצת הביטחון? תראה, אני חושב שצריך להפריד לשני חלקים, ישנו הצד המדיני והצד הצבאי. אנחנו עושים את מה שמטילים עלינו. אני חושב הממשלה צריכה לטפל בצד המדיני. אבל דעתך, נאמר כאזרח? דעתי כאזרח, אני חושב שאין לי את כל האינפורמציה כרגע כדי להביע את הדעה. אני חושב ששלום זה דבר חיובי, ואם ההחלטה תביא לשלום, אז כמובן היא חיובית. פסקת אש נראית לי רק כשלב ביניים לשלום, מה שלא תהיה. אישית, כחייל, אתה מעוניין בהפסקת אש? אישית כחייל, אני מעוניין בהצלחת צה"ל להביא לידי כך שלא יהיו יותר מלחמות. והפסקת אש תתרום לכוונה הזאת? הלוואי והייתי יודע. בוקר טוב, סרן. אני רוצה לשאול אותך 2-3 שאלות. שמעת את החדשות? לא שמעתי. לא שמעת את ההצעה להפסקת אש? אני שמעתי, כן. מה דעתך להצעה? היא תהיה טובה בתנאי שנגיע להישגים שאנחנו צריכים להגיע להם. אתה חושב שניתן להגיע תוך 10 שעות או 12 שעות להישגים הללו? אינני יודע. תודה. מה דעתך על החלטת מועצת הביטחון? תהיה טובה. תודה טובה. אתה אישית בעד הפסקת אש? אישית בעד הפסקת אש. אתה חושב שהגענו למצב צבאי פה בגזרה שמאפשר ביטחון בהפסקת אש? יכול להיות שכן. מה דעתך היו המהלכים הבאים? נאמר שנכנסת לתוקפה הפסקת אש הלילה קצת לפני 7 בערב. המהלכים צריכים להיות שכל צד מעביר את העמדות שהוא השיג ולקראת מצב שהיה קודם. ואז? ואז נאמר שחוזרים באמת, אנחנו חוזרים לקו המעוזים והם חוזרים לצד השני של התעלה, מה קורה אז? חזרנו למצב הקודם. וזה סופו של עניין? וככה זה נראה. כך שלמעשה בסופו של דבר אתה צופה מלחמה נוספת אי פעם בעתיד. 5-6 שנים זה צפוי. אינך מאמין בשלום? כרגע לא. תודה רבה. בוקר טוב סגן. בוקר טוב. שמעת את הודעת הרדיו על החלטת מועצת הביטחון? שמעתי. מה דעתך? להגיד
עדיין מוקדם מדי זה של לחוות דעה, באופן כללי שלילי מאוד. אתה בעד המשך המלחמה עד לניצחוננו? לא הייתי קורא לזה ניצחון בדיוק. ולדעתי זאת מלחמת קיום. המצב כמו שהוא הסכם, אנחנו יודעים בהיסטוריה למקרים שחתמו על חוזי שלום, ונייר זה נייר, נוכחנו שהמצרים מתארגנים במהירות, ואני לא חושב שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו מהלומה הרצינית כזו. לדעתי הטוב ביותר בשבילנו זה מצב כמו לפני המלחמה. אתה אומר הסכם שלום, זאת אומרת שאתה חושב שבעקבות הפסקת האש יש סיכוי לשיחות שלום ולהסכם שלום? לפי מה שנשמע ברדיו זה מין שלום כפוי כזה, לא שלום שהצדדים מעוניינים בו. חשבת אי פעם שישראל יכולה להפר את הצטה של ארצות הברית יחד עם ברית המועצות? אני לא יודע אם זה להפר, כל מדינה פועלת לפי האינטרסים שלה. ואנחנו יודעים גם בהיסטוריה שלפעמים שני צדדים צודקים, אפילו שהדעות שלהם מנוגדות. אישית אתה די פסימי ביחס לסיכויי ההצלחה של הפסקת האש, נאמר לקראת שלום. מכיוון שהמצב הוא מאוד מורפל, ואני לא יודע מה המצב שלנו בדיוק מבחינה צבאית, אז אני לא חושב שיש לי זכות עדיין להביע דעה בנושא. באופן כללי, כמו שנראה לי, זה לא זה. תודה רבה. רב סרן, בוקר טוב. אני כבר מכיר את צבאות ערב 25 שנה. אני חושב חייבים להכריע אותם בכוח. מוכרחים לעלות, לא להיכנס לקיירו, אבל סביב קיירו להעמיד תותחים ולהוריד את הממשלה. והם ייכנו ויחתמו. כל עניין של הסכם עם ערבים שווה כקליפת השום. אתה רואה הסכם עם הערבים בעקבות החלטת מועצת הביטחון? שום הסכם לא יהיה, הם רק ירוויחו מזה. מה המשמעות של ההחלטה מבחינתנו? לו להם היה סיכוי כלשהו לנצח, הם לא היו מקבלים את זה. אנחנו גם לא נחותים עם ארצות הברית, אמנם הם בעל ברית מאוד חשוב, אבל אפשר גם לפעמים להתנגד, ואם נהיה עקשנים, כמו שהתעקשנו כלפי כמה החלטות של תוכנית רוג'ר וגם ליארינג שארצות הברית שמחה את ידה על תוכנית יארינג, אז בסופו של דבר ארצות הברית אינני אומר נכנעה, אבל היא קיבלה את דעתנו. רב סרן, אתה היית מעדיף שמלחמה תימשך בשלב זה? לטווח רחוק ישנה דרך ארוכה שהיא קצרה, וישנה דרך קצרה שהיא ארוכה. עכשיו אנחנו, אם נקבל את זה, זוהי הדרך הקצרה, אבל היא תהיה ארוכה, כי בעוד שנתיים שלוש תהיה עוד מלחמה. אנחנו נלך עוד יומיים, קצת יותר ארוך, אבל זה יהיה קצר, נגמור איתם לעולמים. תודה רבה. אני מתקרב לחייל שכותב מכתב ליד גנרטור שמפעיל את רעשו הגדול. בוקר טוב לך. בוקר טוב. שמעת את החלטת מועצת הביטחון ברדיו? שמעתי. מה דעתך על ההחלטה? דעתי חיובית בנידון. אני מקווה שגם הצד השני יקבל את ההחלטה הזאת באותה רוח שאנחנו מקבלים אותה, אבל שההחלטה תהיה שרירה וקיימת ולא דברים מהפה לחוץ, אלא דברים שיקוימו, ואני תקווה שזה יביא סוף סוף את השלום המקווה. אתה מדבר על שלום, ואנחנו עדיין לפני הפסקת אש. מהו השלב הבא? נאמר שנכנסת לתוקפה הפסקת אש הערב בשבע. אם הפסקת האש תיכנס הערב בשבע לתוקפה, אני מקווה ששלב הבא יהיה שלב של החזרת כל השבועים לפי דרישתה של ראש הממשלה שלנו. לאחר מכן ישבו ליד השולחן העגול כל הצדדים הנוגעים בדבר, ואני מתכוון כל הצדדים, לא רק אנחנו ומצרים וסוריה, לכל המדינות שהשתתפו איתנו במלחמה. אני מקווה שדבר זה יוביל לכך שאנחנו נגיע לגבולות מוסכמים ובטוחים, ובמידה, ואומנם אני לא כל כך אופטימי בכך שנוכל להגיע להסכם הזה, אבל צל של סיכוי תמיד ישנו, ואני מאוד מאוד מקווה שאפשר יהיה להגיע לפחות לבסיס של, בוא נגיד לזה לא שלום כמו שאנחנו היינו רוצים, אלא לפחות
שנוכל לשבת לבטח, ולא בביטחון כזה שכל 5 או 6 שנים תפרוץ מלחמה. שוחחת עם חבריך בסביבה הקרובה, האם גם דעתם חיובית על הצעת מועצת הביטחון? אני רוצה להגיד לך שאנחנו שמענו את ההחלטה הזאת הלילה ב-2 בלילה במקרה, וכי הייתה לנו כאן הזקה כמה דקות לפני השעה 2, ושמענו בשעה 2 את החדשות שכנראה תוגש החלטה כזאת למועצת הביטחון. אנחנו עשינו מעין שולחן עגול כולנו כאן, ולא היה אחד שהתנגד להחלטה הזאת, לא היה אחד שסירב לה. מצד שני, האופטימיות לא הייתה רבה בכך שהצד השני, זאת אומרת האויב, יקבל אותה כפי שאנחנו רוצים אותה. יש כאן הרגשה לחלק מהחבר'ה שזה מעין טריק אצלם על מנת לתפוס את מה שהם תפסו וליצור מכאן מצב שממנו יוכלו להתקדם הלאה למטרות שלהם. זאת אומרת, חיסול כל האדמות שלקחנו במלחמת ששת הימים. יש פה איזשהו פרדוקס, כאשר מצד אחד אינך מאמין בכוונותיו התיאורות של האויב, ומצד שני אתה אומר, אני מקבל בחיוב את ההצעה. אני לא אמרתי שאני לא... אמרתי שבשולחן העגול הזה היו חלק מהחברים שהחליטו על כך, שחושבים על כך, שלא יוכלו לקבל את זה. המגמה הייתה, אבל של כולנו, זאת אומרת, התקווה הייתה שאנחנו כן נקבל את זה, האויב כן יקבל את זה, אנחנו נגיע לבסיס שנוכל לשבת כולנו ליד השולחן העגול, דבר שלא עשינו אותו אף פעם עד היום. את התוצאה הסופית, אנחנו לא כל כך אופטימיים, זו הבעיה. זאת אומרת, השלום עדיין לא כל כך נראה לנו במתחווה הישג יד. תודה רבה לך.